יש אחד שבוכה שאין כסף לנעליים, אבל מה יגיד אחד שלא דורך על הרגליים? אתה מתבאס שעלה לך המספר במשקפיים, ויש כאלה שאף פעם לא פקחו את העיניים. יש אנשים שאף פעם לא היו נאהבים, אז מה אתם בוכים על לייקים עלובים? יש משפחות שלא סוגרות את החודש, ואתם מתבאסים חמם את השאריות של האוכל. ראיתי איך אחים מקללים אחד את השני, ישר עלו לי מחשבות על אח שלי. סוף היום כולנו אשמים, לוקחים את הכל כמובן מאליו. העדפת את הרע על עוד לב מזהב, אז אל תתפלי שבסוף זה יכאב, שיש לך הרבה זה עושה עוד רב. יש לי כל מה שיכולתי לבקש, רוח, מים, אדמה, שמיים ואש. כל היסודות מפה רק לעלות, אני לא אפול למקום הזה יותר, אומר תודה כל בוקר. תגידו, מישהו מעריך פה את עצמו? מישהו פעם אהב פה איזה משהו בעצמו? למה תמיד